מה זה בני עלייה? הקדוש ברוך הוא צריך אנשים קדושים, בני עלייה, שיפטרו את העולם מן הדין. צדיקים יש, חכמים יש, בני תורה יש, חרדים יש, בני עלייה מעטים. מה זה בני עלייה? אנשים שכל הזמן במצב של עלייה, לא יורדים. מאדם כזה הקדוש ברוך הוא מתפעל. אדם כזה דמותו חקוקה בכיסא הכבוד לנצח. הקונץ הוא לא לנסוע לקבר שלו, להיות רבי שמעון בר יוחאי. הצדקות, יראת שמיים, הטוהר, הצניעות, הפרישות, הקדושה, ההסתפקות במועט, הוויתור, הענבה. העולם הזה שרשום בשמיים, שזה העולם הזה, רק התקופה של הניסיונות הקשים. אמנם צריך שידע האדם, הגיע הזמן שאדם ידע, יתפוס, כי לא למנוחה הוא בעולם הזה, אלא לעמל ותורה. חייב אדם לומר, מתי יגיעו מעשיי למעשי אברהם יצחק יעקב. התורה אומרת, הצדיק עבד, ואין איש שם על לב. חשבתי הערב, א', למה כתוב הצדיק עבד? רק צדיקים עובדים? או גם כל בני אדם? כל אדם. למה כתוב הצדיק עבד? עוד שאלה, למה כתוב הצדיק, היה צריך להיות כתוב הצדיק נפטר, או הצדיק הלך? איפה מצאנו שאצל אדם מת קוראים לזה הלך? איפה מצאנו? כי הולך האדם לבית עולמו. האדם לא עובד, קוברים אותו, מוצאים אותו, שמים אותו, הוא לא נעדר. למה התורה כותבת הצדיק עבד ולא כל אדם, ולמה עבד ולא הלך? הצדיק הלך. היי רבותיי היקרים, חשבתי בדרך, מה זה עבד? מלשון עבדה. לפעמים, רבותיי היקרים, אדם מאבד עבדה יקרה, יהלום יקר, אשתה מאבדת תכשיט יקר, ועד שהיא מוצאת את זה לוקח זמן, עד שהיא מוצאת שאיבדה לוקח זמן, זה מאוחר. באבדה יש עוד דין. איזה דין יש באבדה? שמי שמוצא חייב להחזיר. המושג אבדה, המושג אבדה, שמאבדים תכשיט, שמאבדים אוצר, כלי חמדה, זה רק אצל צדיק, לא אצל כל אדם. הצדיק במידות שלו, בתכונות שלו, בצדקות שלו, ביראת שמיים שלו התאורה, באמונה שלו הצרופה, בענבה שלו הקדושה, בכוח הסבל שלו, הוא סמל לרבים, הוא מגן על כולם, הוא מאיר לכולם, חיים בזכותו. לכן כתוב, לא האדם עבד, הצדיק עבד. הצדיק הוא אבדה. הוא מפסיק להעיר, מפסיק להטיב, מפסיק להשפיע. הצדיק עבד. מה זה עבד? למי צריכים להחזיר? אם זה אבדה,
למי צריכים להחזיר? את מה צריכים להחזיר? הצדיק עבד, רבותיי, מה זה הצדיק עבד? מה זה הצדיק עבד? מה מאבדים? איזו עבדה? הגמרא אומרת במסכת יבמות, מביא רשי, מה זה כל העניין שעושים הספד ועושים השכרה לצדיק? מה זה כל העניין הזה? כל העניין של ההשכרה, אומר רשי בשם תשובת הגאונים, היו מקימים ישיבה על קברו של הנפטר. מתאספים התלמידים והחברים והידידים ומקימים ישיבה על קברו. אז אני שאלתי, אסור להקים ישיבה על הקבר? אסור ללמוד תורה על קבר? זה לועג לרש. אסור ללכת עם ציצית בבית הקברות. למה? המתים רואים שאדם עם ציצית מקנים והם לא יכולים. זה נקרא לועג לרש. לכן אסור ללמוד תורה בקבר. אז מה הכוונה מקימים ישיבה על קברו? אומר רשי בשם תשובת הגאונים. אני אמרתי, כשהצדיק עובד, כשאדם צדיק, כשאדם קדוש, כשאישה קדושה, כשאישה צדקת נפטרת, היא לוקחת איתה הרבה תכונות אופי יקרות. היא הייתה סמל, דוגמה לאחרים. הצדיק עבד. מקימים ישיבה על קברו, הכוונה על הקבר, על התכונות, המידות, הצדקות שהוא קבר איתו, על זה, על התכונות האלה צריכים להקים ישיבה, ללמוד את זה, ליישם את זה ולהעביר את זה הלאה, שזה לא ילך איתו. מקימים ישיבה על מה שהוא קבר, מה שהוא לקח איתו, כדי שזה ימשיך, אותם תכונות. ובאמת מצאנו בתלמוד, כשאדם גדול נפטר והיה ירא שמיים וצדיק ומתפלל הרבה הנהגות טובות, כל אחד מהתלמידים להיות בדיוק כמוהו, הכל לעשות לא יכלו. אז רב אחד אמר, אני לוקח את התכונה הזאת, אני לוקח את הענבה שלו. כל אחד קיבל על עצמו משהו. זה הכוונה, הצדיק עבד. עבדה מחזרים. למי מחזרים? את התכונות שעבדו, את המידות הטובות שעבדו, מחזרים לדור, לעם, שימשיכו באותם הנהגות טובות שהצדיק עבד, לקח איתו. האישה שהספתי היום, שנפטרה צעירה, בת 60, בלי בנים. המעשה זה מעשה גבורה. היא נולדה ביום פטירת רבי מאיר בעל הנס בי"ד אייר. ונפטרה בי"ד אייר, ביום פטירת רבי מאיר בעל הנס לפני שבוע. וכל ימי חייה היא הדליקה 24 שעות ביום נר לעילוי נשמתו של רבי מאיר בעל הנס. היא נולדה בי"ד אייר ביום פטירתו, ונפטרה השבוע שעבר ביום פטירתו של רבי מאיר בעל הנס. האישה הזאת גידלה יתומים בביתה. בחורי הישיבה מהעיר שלה בחוץ לארץ שהיו לומדים בבני ברק, היו מביאים לה את הכביסה, הייתה מחבסת להם, מגייסת, נותנת להם את זה. טיפלה בהם כמו בנים. בעלה, צדיק גדול, שיבדל לחיים, קם כל ימי חייו שעה, שעתיים בפני הנץ, 3 בלילה. אישה אומרת בדרך כלל לבעלה, תעשה טוב ואל תעיר אותי. למה אתה מדיק את האור? למה אתה מרעיש? מה את צריכה לסבול שאתה מתפלל לשם? מה אתה קם? אל תרעיש. אל תהיה רעשן. רק בעולם הבא היא תרצה לשבת על ידו. בעולם הבא על ידו. בעולם הזה קצת רחוק. היי האישה הצדקת הזאת שנולדה ונפטרה באותו יום של רבי מאיר בעל נס. זה פסוק מפורש. יודע השם ימי תמימים. יודע השם ימי תמימים. הקדוש ברוך הוא סופר את הימים של השלמים. של התמימים, של הצדיקים. מצאנו גדולי עולם כמו משה רבנו שנולדו ונפטרו באותו יום. משה רבנו נולד בזין, הרי אמן חישף שהוא נפטר בזין באדר, הוא לא ידע שהוא נולד גם בזין באדר.
על משה רבנו הגמרא אומרת, יודע השם ימי תמימים, שהם נולדו ונפטרו באותו יום. אישה בזבננו בבני ברק נפטרה בי"ד באייר ונולדה בי"ד באייר. כשבעלה היה קם בשלוש בלילה כל לילה, כל החיים שלהם היא קמה יחד איתו, ישבה ולמדה איתו, ישבה ולמדה מוסר, ישבה והתפללה, ישבה והתכוננה לעבודת השם כל ימי חייה. ותקום בעוד לילה, ותקום בעוד לילה אשת חיל מי ימצא, ברחוק. ותקום בעוד לילה, בעוד לילה, חסד במסירות נפש. יש הרבה שעושות חסד, עושות חסד. כל שבת אני רוצה לנוח. אומר המסילת ישרים, אחים יקרים, אמנם צריך שידע האדם, אמנם צריך שידע האדם, הגיע הזמן שאדם ידע, יתפוס, כי לא למנוחה הוא בעולם הזה, אלא לעמל ותורח. האדם לא בא למנוחה, העולם הזה זה לא פיקניק. המסילת ישרים כותב שהעולם הזה, אנחנו חושבים שמה זה העולם הזה? כשהבעל בסדר, האישה בסדר, הילדים בסדר, חיים בסדר, הכל טוב ויפה. זה לא העולם הזה. העולם הזה שרשום בשמיים שזה העולם הזה, רק התקופה של הניסיונות הקשים. זה העולם, הניסיונות הקשים. איך הוא עמד בניסיונות? איך הוא עמד בעת צרה? איך הוא עמד בעת מבחן? טייס טוב זה לא טייס בעת שלום. הוא טס ככה באוויר, רואה את הזריחה ואת השקיעה, זה לא טייס טוב, זה אקרובט טוב. הוא, איך אומרים, אקרובט, עושה תרגילים. טייס טוב נמדד בזמן מלחמה, האויבים, פצצות, איך הוא מתמודד עם האויב, מי מנצח, זה טייס טוב, זה לוחם טוב, זה חייל טוב. אותו דבר האדם בעולם הזה, אדם שלם יודע השם ימי תמימים, זה לא כשבעת שלום הכל רגוע, הכל שלם. בעת מבחן, בעת מבחן, ויש לא כל יום עת מבחן, לא כל יום, כל רגע. היצר מלומד בערמימות. הגמרא אומרת ששבע שמות יש ליצר הרע. אומרת הגמרא, התורה קוראת לו בליעל, רשע, סופר רשע לצדיק, רע. שבע שמות יש ליצר, שבע שמות רעים, שמראים על שבע תכונות של רוע, של אכזריות, של רשעות, ומלומד בערמימות להחקית האדם. והגמרא אומרת, אנחנו חושבים שהוא מחטיא את החילונים. לא. אומרת הגמרא, ואת הצפוני ארחיק מעליכם בימות המשיח. מי זה הצפוני? יצר הרע. שהוא צפון בליבו של אדם, שירשב בין שתי מפתחי הלב, להחטיא אותו. ואת הצפוני ארחיק מעליכם לעתיד לבוא. שהוא צפון בליבו של אדם. היצר הרע הזה הוא מלומד בהרמימות. כבר בין 6,000 שנה ויושב לאדם מרגע שהוא מתעורר, עד שהוא יושן, יושב לו, מכין לו מערב, מכין לו כל רגע אחד להכשיל אותו, שרגע אחד יסיח את דעתו, מפיל אותו בפח. אומרים חז"ל, יש בין שתי הרים, ראיתי, בין שתי הרים גדולים, יש חבל דק בטוח, ויש בני אדם שיש להם שיווי משקל משהו, והם הולכים על החבל. חבל אחד הוא הולך, וזה עמוק, תאום, עם שנייה אחת. הוא יסיח את דעתו מהשיווי משקל, הופך להיות גל עצמות. העולם הזה זה תהום. לעולם יראה אדם עצמו כאילו גיהינם פתוחה לו מתחתיו. זה הכוונה. האדם צריך ללכת על שיווי משקל. הסח דעת קטן. לרגע! הוא נופל לתהום, לנצח. אומרת הגמרא,
שאותו יצר הרע, אותו צפוני, אותו בליעל, אותו רשע, שנתון במפתחי הלב, עמד על מקדש ראשון והחריבו. עשה השתדלות מאמצים לשרוף את בית המקדש, להחטיא את האנשים, והצליח. עמד על מקדש השני של התנאים והחריבו. כי הגדיל לעשות, עשה יותר מדי. מה זה כי הגדיל לעשות? בתלמידי חכמים יותר מכולם. דווקא החרדים, דווקא יראי אלוקים, שנאת חינם. כמה צריך זהירות מיצר הרע, כמה צריך זהירות. אומר הגאון מבילנה, היצר הרע לפתח חטאת רובץ. אם האדם פותח לו פתח קטן, פתח, חטאת רובץ, הוא כבר רובץ על האדם, לא נותן לו לקום. ממרר לו את החיים, מנדנד לו. איך היצר מחטיא את האדם? מנדנודניק. היצר רע הוא נמר. מה זה נמר? ראשי תיבות, נודניק מדרגה ראשונה. הוא יודע לנדנד לו, היצר הרע נודניק, מנדנד לאדם. הפעם את צודקת, תאמיני לי, אני מסכים איתך, אומר היצר הרע. את צודקת, את צדקת. לשרוף את האדם. כמה חשוב להיות סבלן, להיות ענב, ירא שמיים, צדקות, גיבורי כוח. עושה דברו, לשמוע בכל דברו. אדם יכול להיות צדיק יום אחד. יכולה, יש אנשים עושים תענית דיבור, יום אחד בשנה שמים הודעות. בתענית דיבור. מה עם כל השנה? מה עם 360 יום? יום אחד. אני אמרתי, יש הרבה אנשים שנוסעים לרבי שמעון בר יוחאי, נוסעים לקבר שלו. יותר חשוב לנסוע לדרגה שלו, להיות כמוהו, יותר חשוב. לא לנסוע לקבר שלו. ב-10 שקל אפשר לנסוע. ראיתי 100 אוטובוסים, 54 נוסעים, איפה אתם נוסעים? אחד צלצל אליי, אומר, נסעתי, אבל לא הצלחתי להיכנס, חזרתי. איי, איי. הקונס הוא לא לנסוע לקבר שלו, להיות רבי שמעון בר יוחאי. הצדקות, תירת שמיים, התוהר, הצניעות, הפרישות, הקדושה, ההסתפקות במועט, הוויתור, הענבה. מה זה ענבה? מה זה ענבה? מה זה ענבה? מה זה ענבה? אני הזכרתי היום, אומר המסילת ישרים, יעקב אבינו, בן של אברהם ויצחק. 14 שנים לא ישן, ישב ולמד תורה. אתם יודעים מה זה 14? כשאני לילה בשבועות, ככה, ער, קצת לומד, קצת תנמנם, הרבה יושן, קשה להחזיק מעמה, או פתאום יושנים על השולחן. אז כל היום שיקור. למה? למה? יצר אומר לי, אתה לא ישנת כל הלילה. אז אני כל הלילה, ביום שיקור, אדם מולבל, אני לא ישנתי בלילה, ישנה בלי עין הרע, כמה שעות טובות. לפעמים מה עושה היצר רע לטמטם את האדם? מעיר לו את הילד כמה דקות, כמה דקות, מאמי, מאמי. זה היצר העיר אותו, דקר אותו ככה, צ'ק. אז הוא צריך מאמי, מאמי, ואת מתעוררת, מאמי, כן, טוב, תשען. קומי, שעה 7, לא ישנתי כל הלילה, בלי עין הרע, רק 12 שעות. תעשי 12 שעות פחות 2 דקות, 12 שעות פחות 2 דקות, אז מה אין? וישנתי כל הלילה, כל הלילה. וישנה כל הלילה, רק כל היום. זה היצר הרע. לא, זה היצר הרע. יעקב אבינו, רבותיי היקרים, התורה מעידה עליו. איי, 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 איי. איי, התורה הקדושה מעידה על יעקב אבינו, 14 שנים לא ישן. וישכב במקום ההוא, התורה מדגישה, וישכב במקום ההוא על אבנים, על אבנים. לא יכלה לישן, לא יכלה לישן. המזרון, יש משהו חדש, אורתופדי, מחוץ לארץ.
יעקב אבינו ישן על אבנים, ויקח מאבני המקום ויעשה מרעש אותם. אני רוצה מזרון פוך נוצות של תרנגול הודו, למה היא מאינדיה גם כן, מהודו. נוצות של הודו היא צריכה, פוך סינתטי. בקיצור, רבותיי היקרים, יעקב אבינו ישן על אבנים, ישן על אבנים, וטוב לו, טוב לו. והאבנים שהוא ישן מתחילות לרקוד, הוא מרגיש הראש שלו זז ככה. האבנים מתחילים לרקוד, למה? האבנים דחפו אחת את השני. עליי יניח צדיק את ראשי, עליי, האבן ניגוע בראש של יעקב אבינו. האבנים התחילו להתקוטט, הוא קם בבוקר, הוא שם כמה אבנים, שכב, קם בבוקר, אבן אחת. למה האבנים התקוטטו? לא היה כדאי מאשר לזשון על מזרום פרדייס? יש אנשים יושנים על מזרון, מה זה פרדייס? גן עדן. יושנים על מזרון גן עדן בעולם הזה, למעלה בגיהינם. יש אנשים, פה זה גיהינם, אבל למעלה זה גן עדן. אז יעקב אבינו יושן על אבנים, 14 שנים לא יושן. יעקב אבינו בורח מעשיו, הולך ללבן, יותר גרוע מעשיו, בגיל 80, מי יודע איזה אישה תיקח אותו, איך יביא שבטים, הוא ידע שצריך להביא שבטים, ביער, עריות, נמרים, סכנת מוות, כמה הוא צריך איזה מילה טובה, מבטיח לו, ושמרתיך בכל אשר תלך, אני לא אעזוב אותך, עד כי אשיב אותיך אל האדמה הזאת, אני אברך אותך, אני אשמור אותך, יהיה לך ילדים. ארץ ישראל שלך, כל הארץ. הארץ אשר אתה שוכב עליה, לך אתננה וזרעך עד עולם. אני מבטיח לך, כמה הוא צריך את ההבטחות האלה. והנה יעקב אבינו קם בבוקר, מה היה צריך לעשות? סעודת הודיה. לשחוט כבש. סעודת הודיה. לרקוד. אני הייתי לוקט 3 ימים, 3 לילות רצוב. בשביל אני לא יעקב אבינו. לרקוד, לשמוח. יעקב אבינו מתחיל לבכות, לרעוד, לפחד. אוי ווי, היה לי גילוי פה. אוי ואבוי, מה נורא המקום הזה? אין זה כי בית אלוקים וזה שער השמיים. מה הכוונה? אומר המסילת ישרים, איי איי איי, כמה זה עמוק. יעקב אבינו, אם לינו היה גילוי אליהו, מה היינו אומרים? איזה צדיק אני, כמה טוב. היינו תולים את הגילוי בזוך. אומר המסילת ישרים שיעקב אבינו לא תלה את הגילוי, לא בצדקותו, לא במעשיו, לא בתורתו. במה הוא תלה את הגילוי? למה היה לו? בגלל המקום. מה נורא המקום הזה? אני אפס. המקום הזה מסוגל לגילויים. כל אחד שהיה יושב פה היה מקבל גילוי. מהענבה של יעקב אבינו הוא תלה את הגילוי לא באישיות שלו, לא בזוך שלו, לא בצדקות שלו, בתורה שלו, במקום. מה נורא המקום גורם? המקום הזה עושה גילויים. המקום, האבנים האלה. ובסך הכל, הוא עשה את המקום קדוש. זה יעקב אבינו. איי, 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 איי. איי, רבותיי היקרים, מידות. היי רבותיי היקרים, מידות, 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 מידות. היינו באבלות, 30 וכמה ימים, היינו באבלות. 24,000 תנאים נהרגו בכמה ימים, מפסח ועד עצרת, 24,000. כל אחד תנא כמו רבי עקיבא. למה, למה? מה אומרת הגמרא? שלא נהגו כבוד זה בזה. לא נהגו כבוד. ולמה? היו עסוקים בלימוד, מתוך הקדושה שלהם, לא שמו לב, בטעות. כולם נהרגו. אומר הרב מבריסק, לא נהגו כבוד זה בזה. לא נהגו כבוד זה בזה. כל אישה חייבת לקום מפני בעלה כשהוא נכנס, וללוות אותו כשהוא יוצא. וכל גבר צריך לכבד את אשתו. כבוד זה בזה. למה? אני עסוקה עם הילדים. שהוא יקום, אני באתי עייפה מהעבודה, מה? כן, היא עייפה, נולדה עייפה בשביל לנוח. מה נעשה? היי רבותיי היקרים,
היי, תלמידי רבי עקיבא לא נהגו כבוד זה בזה. איזה צרות יש, אישה עם 10 ילדים נפטרה, צדקת. איזה צרות, שומעים, איזה צרות, איזה צרות, איזה צרות. הצדיק עבד, ואין אישה מה לב, כואב לקדוש ברוך הוא. אף אחד לא שם לב, אף אחד לא שם לב. לשב יקטי את בניכם מוסר לא לקחו. כואב הלב, העולם יורד, העולם מתדרדר. איי, רבי שמעון בר יוחאי, אני אמרתי רבי שמעון בר יוחאי, איי, רבי שמעון בר יוחאי. הרומאים רצפו להרוג אותו. איי, הוא פחד שאשתו לא תחזיק מעמד אם יענו אותה, שתגיד איפה הוא. כמה זה קשה לישון לילה אחת לא בבית. כמה זה קשה לישון לילה אחת בהרים, בנציבים, בהרים שם הפקיעים. כמה זה קשה לישון לילה אחד בלי להתקלח, בלי סדינים, בלי פיג'אמה. אני לא יכולה לישון בלי פיג'אמה. בלי. רב שמעון בר יוחאי בורח, בטח אז כאב לו, כאב לאשתו, לתלמידים, כזה צדיק, למה מסכן רוצים להרוג אותו? זה נראה? נראה? כאילו חס ושלום אכזריות. למה רב שמעון רוצים להרוג אותו? ומה הקדוש ברוך הוא הכין לו? מה הכין לו? להיות רבי שמעון בר יוחאי, נעשה אדם נאמר בעבורך. בורא עולם ידע, הוא הלך למערה, הוא ברח. השם תכנן את זה, שירדפו אותו, שיברח למערה. ברח למערה. שום קשר. כמה זה כואב. איזו מסירות. איזו הקרבה בשביל בורא עולם, בשביל התורה הקדושה. ברח. ברח 13 שנים. ישן על הרצפה, התכסה בחול, ארוחת בוקר, צהריים וערב, חרובים יבשים, מעיין של מים, אין תה, אני בלי קפה שיקורה, ועם קפה שיקורה. לא יכולה, אני לא יכולה, אני מוכרחה, אני מוכרחה. היא מוכרחה. רבי שמעון בר יוחאי יושב במערה, כל הגוף שלו נהיה חלודה, כשחותנו רב פנחס בן יאיר ראה אותו אחרי 13 שנים, לקח אותו לרחוץ אותו פעם הראשונה, כל הגוף שלו נהיה חלודה, סדקים סדקים. רב פנחס בן יאיר התחיל לפקוט, הדמעות המלוחות נפלו לו בין הפקעים. אז רב שמעון בכה מהמלח של הדמעות של רב פנחס בן יאיר, ורב פנחס בן יאיר בכה שרואה אותו פצעים. אמר לו רב פנחס בן יאיר, אוי לי שראיתיך בכך, כזה כאב, כל הגוף חתכות. שאישה יש לה סדק בשפתיים, לא יכולה שבוע עסיק. לא, היא לא יכולה לצחוק. שבוע עסיק. שבוע עסיק. יש לה חתך אחד, היא צריכה שבוע עסיק. רב שמעון בר יוחאי, כל הגוף שלו סדקים, ולומד בקדושה, לומד בטהרה, יושן על הרצפה. בלי תה, בלי כדורים. איי, רב פנחס בן יאיר התחיל לבכות, אומר לו, אוי לי שראיתיך כך, כואב לי שראיתיך כך. אומר לו רב שמעון בר יוחאי, אוי ואבוי לך אם לא ראית אותי כך. למה? אם לא ראית אותי כך, לא מצאת בי כך. לא הייתי נהיה בדרגה של רבי שמעון בר יוחאי. שאליהו הנביא נגלה אליו בוקר וערב ולומד איתו. אליהו הנביא בא אליו למערה, למד איתו. אליהו הנביא! מה היינו מבקשים אנחנו אליהו הנביא? אליהו תעשה טובה, קוסטי או פפסיקולה, עם הכשר של הבדד, קוס חד פעמי. איזה סמיכה חמה. אליהו הנביא היה מביא לו. מה הוא ביקש מאליהו הנביא? מעשה מרכבה, מעשה בראשית, סודות של הבריאה. והוא גילה סודות שאף אדם בעולם לא גילה אותם, בתורה ובקדושה, בקדוש ברוך הוא. זה לא הולך ביחד. כל מה שיותר גשמיות זה על חשבון הדבקות בקדוש ברוך הוא. לא שלא צריך, לא שאסור, לא להתדבק לזה. כמה כואב הלב. שמעתי איזה בת חרדית בלג בעומר, השם ישמור, שיש כזה אור, כזה קדושה, יום קדוש, זה כמו יום כיפור, כמו ראש השנה, כמו שבועות, חג, יום גדול, יום קדוש, אפשר להתעלות, אפשר להרגיש השראה, שכינה, קדושה, גילוי. אנחנו עושות קומזיץ מחר, קומזיץ, תפח אדמה. רבי שמעון זה לא קומזיץ.
רבי שמעון זה לא על האש, רבי שמעון זה לא תפח אדמה. אוי ואבוי לאוזניים שכך שומעות, אוי ואבוי, אוי ואבוי, אסור לעשות קומזיצים, זה לא רבי שמעון התכוון. כמו ששואלים ילד חילוני, מה זה חנוכה? סוף גניות. זה לא חנוכה. מה זה פורים? אוזניים של אמן. פורים זה לא אוזניים. זה פשע לא יחופר לעשות קומזיץ ולג בעומר. לג בעומר זה קדושה. הוא אמר לעשות הילולה, לשמוח שהוא חזר בשלום, משליחות. למה הגמרא אומרת, שנים רבות נחלקו בית שמאי ובית הלל, אם נוח לו לאדם שנברא, או נוח לו שלא נברא. נמנו וגמרו, היה עדיף לו שלא נברא. למה? הניסיון קשה, הסיכון קשה. עכשיו שנברא יפשפש במעשיו. אז אם רבי שמעון בר יוחאי בא לעולם, בלי שום טענה, שום טרוניה, הוא לא שאל את הקדוש ברוך הוא, למה רוצים להרוג אותי, אני רוצה ללמוד תורה. הוא לא שאל את הקדוש ברוך הוא, למה יש לי סבל? למה אני יושב על הרצפה? ריבונו של העולם, אתה זן ופרנס, לא יכול לשלוח לי איזה מזרון, איזה מיטה, איזה מים רותחים קוסטי פעם בשבוע, בשנה. זה רבי שמעון בר יוחאי. ככה נהיה, נעשה אדם, נאמר בעבורך. כשהקדוש ברוך הוא אמר למלאכים, אני רוצה לברות אדם, מתכוון לאדם כזה. לכזה אדם אני רוצה לברות. היה כדאי לקדוש ברוך הוא לברות את העולם 6,000 שנים. את כל העולמות רק בשביל אחד כזה, רק בשביל אחד כזה. ולדרגה כזאת כל אדם יכול להגיע, כל איש וכל אישה. נעשה אדם נאמר בעבורך. תלוי מה אדם מחפש. כמה המושגים התשתשו אצלנו, כמה המושגים, איפה הצדקות. היום הייתי בלוויה של מישהו לפני ההספד, בלוויה של איזה אדם צדיק, אולי נפטר בגיל 100. אני זוכר אותו עשרות רבות שנים, 50 שנה. כל ימי חייו קם ב-2-3 בלילה והיה מעיר אנשים לתפילה. כל ימי חייו. והיה עובד קשה כל היום. עובד עבודה פיזית מפרכת, קשה. כל ימי חייו קם לפנות מוקדם בבוקר, 2-3 לפני הזריחה, והיה מעיר אנשים. משרת אותם. כל ימי חייו, לא פעם בשבועות. בפרשה שלנו כתוב פעמיים, איש או אישה כי יקריב קורבן לרצונכם תזבחו. ברור שבלי רצון הקורבן לא מתקבל. אחרי כמה פסוקים מדברים על קורבן תודה. אישה יולדת, מי שנעשה לו נס או היה חולה, צריך להקריב קורבן תודה, להגיד תודה לשם. אז גם שם כתוב, יקריב קורבן תודה, לרצונכם תזבחו. למה התורה מדגישה בקורבן תודה, לרצונכם תזבחו? למה? למה בקורבן תודה? כל הקורבנות, כתוב בכל הקורבנות, לרצונכם תזבחו. למה התורה מדגישה בקורבן תודה, לרצונכם תזבחו? הרי זה כלול בכל הקורבנות. אומר הכתב סופר דבר נפלא. הוא אומר, קורבן אדם יכול להקריב לרצון, להביא קורבן בשמחה לרצון, מקריב עולה, מקריב שלמים, מחפרים לו על העבירות, לרצונכם חטאת. מה זה קורבן תודה? הוא היה חולה ועברי, היה לו כאבים, היה לו כאבי תופת, יולדת. אדם כזה יכול להביא קורבן תודה, אבל עם קצת כאב, קצת שאלות בלב. הוא לא אומר, למה הייתי צריך את כל המחלה הזאת? למה הייתי צריך את כל הכאב הזה? למה היה צריך להביא את המחלה ולהתרפות, את הצרה, את הנס, את הסכנה ולהינצל? בא הפסוק ואומר, כי יקריב קורבן תודה לרצונכם. לא רק הקורבן לרצונכם, תבין שאת האיסורים שהבאתי לרצונכם, שזה היה לטובתכם, היה בשביל להעלות אתכם, לרומם אתכם. רבי שמעון בר יוחאי, היי רבי שמעון בר יוחאי, הוא אומר לבן שלו, רבותיי היקרים, אנחנו בעולם כזה שפל, בעולם של טשטוש המושגים, רבותיי, תוהו ובוהו, חושך על פני תהום. רבי שמעון בר יוחאי אומר לבן שלו, אני יכול לפתור את כל העולם מן הדין,
כל כך קדוש, כל כך טהור, אני יכול לפתור את כל העולם כולו מהדין, שהשם לא ידון את העולם. ואומר לבן שלו, היי בני יקירי, ראיתי בני עלייה והם מעטים. אם מאה הם, אני ואתה מהם. אם שניים הם בעולם, אני ואתה הם. מה, רב שמעון היה בעל גאווה? מה הוא אומר? אם שניים הם, אני ואתה הם. מה הכוונה? ומה זה שייך לגמרא הקודמת, שאני יכול לפתור את כל העולם מן הדין? רב שמעון אמר לבן שלו, בעולם יש דין. הקדוש ברוך הוא צריך אנשים קדושים, בני עלייה, שיפטרו את העולם מן הדין. למה רב שמעון אומר לבן שלו, ראיתי בני עלייה? למה הוא לא אומר, ראיתי צדיקים והם מעטים, חכמים והם מעטים, יראים והם מעטים? מה הוא אומר? ראיתי בני עלייה והם מעטים. מה זה בני עלייה? אנחנו יכולים לא, יום להיות בסדר, יומיים לא בסדר. פעם להתפלל טוב, פעמיים לא טוב. יום אחד לשתוק, יומיים לדבר. לא יכולים. אומר רב שמעון לבן שלו, צדיקים יש, חכמים יש, בני תורה יש, חרדים יש, בני עלייה מעטים. מה זה בני עלייה? אנשים שכל הזמן במצב של עלייה, לא יורדים. ראיתי בני עלייה והם מעטים. אנשים שכל הזמן במצב של עלייה, אף פעם לא יורדים, אף פעם אליהם נפילות. זה לא תלוי במצב הרוח, לא תלוי באף אחד, לא תלוי בנסיבות שמבחוץ. ראיתי בני עלייה והם מעטים. בני עלייה, יעקב אבינו, הענבה שלו, כוח הסבל שלו. תארו לכם, בא השבר שלך, חותנך, חותן שלך, ואת אומרת לו, את מתחתנת עם, עם הבן שלו, דוד. הבן שלו שידוך, עשו שידוך, פגשת אותו שבע פעמים, החלטתם, עשו תנאים, שברו צלחת, שברו כוס, ובסוף שברו לך גם את הראש. את בבוקר רואה, הביאו לך בחור אחר, וואי איזה כללות ילך שם. מה זה רשע, רמאי, אכזרי, בוא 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 בוא, אני התחתנתי את זה, בביאו את זה, בוא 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 בוא. יעקב אבינו הולך לחותנו, אללה יסתור. רחמנא דלצלן, הולך לחותנו, אומר לחותנו, אני עובד אותך שבע שנים. אתם מה זה לעבוד שבע שנים את לבן הארמי? לעבוד שבע שנים בלי שבתון, ולא חופשת לידה, ולא חופשת מחלה, ולא קופת חולים, ולא סיק. שבע שנים, ולא שעון קיץ, ולא שעות חורף. 24 שעות ביום עבד שבע שנים. התורה מעידה על הסבל שלו, איך הוא עבד. הייתי ביום, אכלה מחורב, יובש אכל אותי, וקרח בלילה. ותידת שנתי מעיניי, לא ישמתי יום ולילה שבע שנים. בשביל מה? רחל בתך הקטנה. אני רוצה את רחל. הוא הולך, עושה מסיבה, עושה משתי, שם לטול כזה, כזה על הפנים, זה מתחתנים. והיא בבוקר, והנה לאה, כפרת עוון החליף, אישה אחרת. אומר לו, מה זה? לא יעשה כן במקומנו, אצלנו לא נהגים. אז תגיד אתמול, שבע שנים אני עובד, שבע שנים יכלת לדבר, אני עבדתי בשביל לאה ברחל, מה תביא לי את לאה? הוא לא אומר כלום. לא יעשה כן במקומנו, שתק. אני אעבוד עוד שבע שנים. עוד שבע שנים! עוד שבע שנים! עוד שבע שנים! עבד. איזו מסירות. אחרי זה הוא לוקח את הצון ואת זה שלו, הוא רודף אחריו עם סכינים, חרבות. השם נגלה ללבן, דיר בלק, תיזהר. אל תדבר עם יעקב מטוב עוד רע. הלו, אתה רוצה? תיזהר. לבן בא ליעקב, אומר לו, הבנות בנותיי, הצון צוני. הילך רשע מרושע, איך תלך? איזה בנות? 14 שנים עבדתי. הצון צונך? עבדתי על הצון שלך. כשהבאתי לא היה לך צון, כמה אחדים. ולבן אמר, לבן הודע. אמר, ניחשתי, אמר לי יעקב, ניחשתי. מה? ויברכני השם בגללך. מיליון צון בזכות יעקב, צון, בקר, הכל בזכותו. אז הוא קבע איתו, כל אחד חום לך. 100 פעמים רימה אותו, 100 פעמים. אומר לו, כל הכבשים החומים עם נקודות, למה הוא ראה לבן שאין כאלה, אין. צריכים לחפש אותם בהודו.
אז הוא אמר לו, כל אלה הכבשים, נקודות חומות, ורודות וסגול מלמטה שלך, כולם ילדו כאלה. אבל לא, אלה שלי, אני מצטער, טעיתי, לא ראיתי אותם שם. כל החום בהיר לבן אפור שלך, כולם ילדו ככה. אומר הרב אלשיך, מאה ותחלפת מזכורתי, עשרת מונים, עשרת, מאה פעם! הוא לא כועס, לא כועס. ככה, ככה. החליף לו את אשתו. בסוף הוא בא, אומר לו, למה אתה רודף? מחפש לו, מחפש, כי מששת את... מה עושה לו? וייחר יעקב וירד בלבן. יעקב כועס ורב עם לבן. והתורה מגלה לנו איך הוא רב איתו, מה זה לריב, איך רבים, איך אדם גדול רב, איך הוא רב עם לבן. הוא אומר לו בעדינות, ברוך, אחרי שרימה אותו מאה פעם, החליף את אשתו ורימה אותו מאה פעם ובא להרוג אותו. יעקב אומר ללבן, וירב בלבן, רבתי, רב איתו. מה הוא רב איתו? מה אני לא בסדר, תגיד לי, אני אתקן. מה פשעי ומה חטאתי כי דלקת אחריי? מה אני לא בסדר? אני אתקן. החליף מאה פעמים. מי שחיה מוציא לו את העיניים, אומר, מה אתה... יעקב אומר, מה אני לא בסדר? אני אתקן. מאדם כזה הקדוש ברוך הוא מתפעל. אדם כזה דמותו חקוקה בכיסא הכבוד לנצח. הדמות שלו חקוקה בכיסא הכבוד של הקדוש ברוך הוא. זה יעקב. והגמרא אומרת, חייב אדם להגיע לדרגה הזאת. זה קונץ לקחת לפפונים, עגבניות, שקית טיילון, סודה, קנקה, לנסוע למירון, לנסוע על החזק וברוך. יופי, ולחזור. מה? זה קונץ להיות רבי שמעון בר יוחאי. לא לנסוע, לנסוע לדרגה שלו. להמריא לדרגה של רבי מאיר. להמריא לדרגה של קדושי עליון. הגמרא לא אומרת חייב אדם להגיע לאברהם יצחק יעקב לקבר שלהם. לא אומרת. חייב אדם לומר מתי יגיעו מעשיי למעשי אברהם יצחק ויעקב. העבודה שלנו, האבות הקדושים, הצדיקים שעוזבים אותנו, קדושי עליון, בכל הדורות, הם צריכים להיות לנו מגדל אור, מטרה, כיוון, רק כיוון. חייב אדם לומר, מתי יגיעו מעשיי למעשי אברהם יצחק ויעקב. משיחתו האחרונה וצוואתו של הרב זצ"ל. אני הייתי חורש את המדינה כל לילה בעיר אחרת, מקבל קהל עד לפנות בוקר כשאתם הייתם ישנים, בכל ארץ ישראל. למצוא נפש בשבילי, כמו שאני מסע את נפשים של עם ישראל. הישיבה במצב קשה. רבותיי, לעזור לישיבה שלי, שמפעל חיי של 20 וכמה שנים להתמוטט. אני מבקש מכל איש ואישה שתנו לה קמח של שקל היום, במבה. תנו לי במבה אחת ביום. לבת שלך את קונה, אני לא יכול לראות מהבת שלך. הוראת קמח של שקל היום, יש פה הוראת קמח. שקל היום, הוא לבוא למשרד שלי בכל עשרה מתיאות בעפר, להשתדל לעזור. אני מבקש מכל מי שיש לו לב, ונשאר לו בלב קצת רגש, שיעזור לי כעת בעת הזאת. כדאי מאוד להיות שותפים. אחים יקרים, מי שיכול או לא יכול. בצו השעה, גאולה קרובה, ראיתי היום בכהן פעם ראשונה אחרי 7 חודשים. אסור שיסתגר, זה אחד נקודות האור היפות ביותר בעולם. רבותיי היקרים, הרב זצ"ל השאיר בידינו את מפעל חייו, כולל אברכים המיוחדים שבירושלים עיר הקודש, אשר העמיד ומעמיד עשרות אברכים תלמידי חכמים, בהתמדה עצומה ואווירה מיוחדת. וכן, מכון עולמי לתודעה יהודית, אשר הפיץ ויפיץ בעזרת השם אלפי קלטות טייפ ווידאו בלמעלה מ-200 נושאים בתורה, מוסר ויהדות משיחותיו של הרב אשר השיבו רבים מאבות בכל חווי העולם. הגמרא במסכת ברכות דף סמכתלד אומרת, אמר רב חייא בר רבשי, אמר רב, תלמידי חכמים אין להם מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, שנאמר ילכו מחיל אל חיל
ולכאורה תמוע. מדוע אין להם מנוחה? מבואר מדברי הגאון כי הצדיק שהניח ישיבה, התלמידים שלומדים בישיבה שהקים, מעלים את נשמתו מדרגה לדרגה, ולכך אין להם מנוחה. וכן, דברי תורה שישיר הרב, על ידי הפצתם של אלפי קלטות טייפ משיחותיו, על ידי כל יהודי שהתחזק על ידם, זה זיכוי הרבים עצום שאין כמו ועילוי נשמה עצום לרב זצל. אפשר להנציח הפצת נושא מסוים לחיזוק עם ישראל. כמו כן המעוניין להיות שותף בהפצת קלטת זו, יפנה למשרדי הישיבה. הקמנו כולל ערב נחלת ניסים לעילוי נשמת הרב, לקיים את הגמרא ביבמות וכבוד עשו לו במותו. מהו כבוד שעושים הנפטר, אומרת הגמרא, מלמד שהושיבו ישיבה על קברו. הקימו ישיבה על שמו. וכן הקמנו מכון להכוונת והדרכת קלות על ידי הרבנית שתיבדל לחיים טובים אמן, אשר עשרות בשנים בהכוונת הרב הדריכה עשרות קלות בהקמת בית נאמן בישראל וסלון מפואר לקלות, ומכון להוצאת חידושיו הרבים לאור. עזרו לנו להחזיק את מפעל חייו של הרב ולעשות את הטוב ביותר לעילוי נשמתו. וכמו שבחייו דאג לתומכי הישיבה במסירות, בוודאי ימליץ טוב לכל מי שיתמוך במפעל חייו ובפעילויות הברוכות שאנו עושים לעילוי נשמתו. התקשרו עוד היום למשרדי הישיבה והרימו תרומה, או חתמו על הוראת קבע, או החזיקו קופת צדקה של הישיבה בביתכם. ובכך תהיו שותפים וקשורים למפעל חייו של הרב זצל, ולזכות בזכות עצומה בהחזקת תורה וזיכוי הרבים עצום. 02-5381-454 538-2233 02-5381-454 538-2233 תזכו למצוות.